היה עוזר. תודה. נצלם וידאו? מי את? אני לא יודעת מי אני ברגע זה. אני יודעת מי הייתי כשקמתי בבוקר לפני שהגעתי לגולן. קמתי מהחוויה הזאת. השתניתי מאז כמה פעמים. מה הכוונה שלך? תסבירי את עצמך. מה זה הפטריה הזאת? אפשר את החתיכה פה בנרגילה? כבדי קצת, אני מכבד אותך גם. הרסת לי. לקרוא את המודעה, דרושה ודאבי וקנב. חשבתי שלעלות לגולן יהיה נחמד, לפגוש אנשים מעניינים, קהילה תומכת, מגובשת, קצת מתנשאת, אבל אני לא מוצאת את החור הזה. כנף את אומרת? את בטוחה שלשם את רוצה להגיע? נראה לי. תגידי, איך אמרת קוראים לה? לי קוראים עליזה. ואני ממש... Querida, buen día, ¿qué tal? ¿Todo bien? Bien, querida. הדבר תלוי מאוד לאן את רוצה להגיע. להגיע לאן שהוא, ולא אכפת לי לאן. אם כך, מה זה משנה לאן תלכי, לאיזה כיוון? כל עוד הגיע. Concha tu hermana, hijo de puta! מה זה משנה? כל התלכים מספיק זמן, אז תגיעי בסוף. הלכתי ואני לא מוצאת את החור הזה. כנף? את מחפשת מושב כנף? מכיר? מה יש לך מושב כנף? זה מקום על הפנים וקטסטרופה. שם אין תקציב, אין לו נקודה, אין דרכים לרפת, המצב על הפנים שם. מה יש לך בכנף? אבל אם את מחפשת מושב כנף, אז פה. הגעתי? כן. איזה מין יצורים אפגוש? בכנף יש פה הרבה לוקוס. בכיוון הזה גר כמובן אביר דהן, בכיוון הזה גר ארדל יואב. יש פה אנשים מאוד נחמדים, יקבלו את הגזרות פתוחות, אבל שתראי לך פה כולן לוקוס, לוקוס? משוגעים? אני לא רוצה משוגעים. אין לך ברירה, קרידה, פה כולם משוגעים, אני משוגע, את משוגעת, אתם כולכם משוגעים, אין לך ברירה. אני משוגעת? מנהל אתה יודע? זה ברור, קרידה, אם את לא משוגעת, את לא היית פה, אסם, תגיע הנה, אני תקוע בלי דלק, תגיע הנה. אין מקום, אין מקום. אין מקום, אלא אם תסכימי לקבל על עצמך גם לתפקיד המדליקה. אבל אני רואה שיש פה מקום. יש מקום. אז תשבי, את רוצה אולי לשתות יין? זה יין שגדל ברמת הגולן, זה יקב סיקוריה, אז יש פה גדל באבני בזלת. סיקוריה זה סוג של בזלה, שהתרוכחה בתורה אחרת. יש פה יקבים משובחים בכנף, יש פה עוד איזה... זהו, בדיוק, מצחיק, אבל... אבל אין יין.
עקב כישלונות ניהולים בשנים האחרונות, מצב קשה. כן, אפילו הצרכניה נסגרה, וגם חצי מהפעוטון, וגם הגן השני סגר. עכשיו עובד. אין גן, אין זה. זה מאוד לא מנומס, להציע דברים שלא קיימים. גברת, זה מאוד לא מנומס שאת באת והתיישבת פה בלי שאף אחד הזמין אותך. יש פה מקום ליותר מ3 אנשים. בכנף לעולם אין לדעת כמה חברים יצטרפו פתאום לשולחן, וחוץ מזה, את צריכה להתחתן, כדי שיהיו לנו הרבה ילדים לשולחן. להתחתן. זה מאוד לא מנומס להציע דברים שהם לא מסתדרים כרגע. אפילו מה? גסות רוח. את לא מהסביבה, נכון? היא לא משלנו. לא, אני באתי בעקבות המדע, תחושה מדבית למושב כאן, מכיר? וואי, הגעת בדיוק בזמן, מה שמזכיר לי שלי אין זמן, אני צריך ללכת לבחור שעונים. אז הם תבוא עם הדלק, אבל תשמעי, תישארי פה. בואי למסיבה. בסיבה? כן, התקבלת. תודה. רק שהשכר שלך מדבר בהזדמנות אחרת, כי כאמור תקציב לא כל כך נשאר. אבל את מוזמנת למסיבה. ילדים, אתם מוכנים? מוכנים! גשם מתאבטף. את מוזמנת להצטרף. כאן עושים חיים בכיף. רק צריך להתכופף. גג המועדון דולף. קנו מעיל חדש. ויש לנו מדע בית בלונדה דבש.